70 לצהל. במהלך השנים האחרונות צהל משלב בכוחותיו מתנדבים רבים, גם עם צרכים מיוחדים, לתפקידי מפתח, ומביא אותם להישגים גבוהים מאוד, ובסופו של דבר להטמעה טובה יותר בחברה הישראלית. בעניין הזה איתנו היום ראש תחום מתנדבים באגף כוח אדם סרן יעל בן ארצי, וגם תוראי בן משה חי מלהקת פיקוד צפון. צהריים טובים לכם. שלום. צהריים טובים. בן, אני אשמח אם נתחיל איתך, תספר לנו קצת על עצמך ומה הופך אותך למתנדב כה מיוחד בצהל. אני חושב שמשהו הופך אותי למתנדב מיוחד. אני לא חושב שמשהו מאחד אותי. אני חייל כמו כולם בצבא. העובדה שפשוט נולדתי עם תסמונת האוטיזם, זה מה שמאחד אותי. ואני לא אומר שזה יכול לנום ממני לעשות את מה שאני דרוש בצורה הטובה ביותר. יעל, איך משלבים חיילים כמו בן, או עם צרכים נוספים או אחרים, לתפקידים כאלה? מה זה דורש מצהל בעצם? בסופו של דבר, אנחנו מתעסקים באופן פרטני בכל אחד. אנחנו מכווינים את המלשבים, ואנחנו משתדלים למיצוי הפוטנציאל באופן הכי משמעותי שיש. אנחנו באמת תופרים חליפות אישיות ומשוחחים עם המלשבים, מהרגע שהם פתחו את הבקשה בלשכת הגיוס ועד הרגע שהם בעצם משתחררים מצה"ל, מלווים אותם במהלך השירות. לשם כך בעצם הוקם הדור שי, שירות ייחודי. בן, זה היה החלום שלך להיות בלהקה צבאית? האמת שבהתחלה החלום שלי היה לשרת בשירות קרבי, אבל בסופו של דבר קיבלתי את הפרופיל שאיתו התגייסתי, פרופיל 45, וזה מנע ממני. אז חשבתי ללכת אחרי החלום היותר מתקדם שלי, שזה לעסוק במוזיקה. ובסופו של דבר הלכתי איתו לבחינות ללהקה הצבאית, ומה שהיה היה. נבחנת בעצם כמו כולם? נכון, ואני גם חייב... זה היה קשה? לתקן משהו שאמרת מקודם. אני לא מתנדב לצהל, אני התקייסתי, עשיתי טירונות, טירונות השבעה כמו כולם. אז לא מתנדב, אני מגויס. וזה היה לך חשוב? זה באמת היה לך חשוב. היה לך חשוב לתרום בדרך שאני יכול, גם אם זה לא אומר שאני עומד עכשיו בשטח עם הכוחות. אז גם אם זה אומר שבעצם אני עומד על הבמה ושר שירים. אני די מרגיש כמו תרומה מסיימת. יעל, ואתם במדור שלכם, בענף שלכם, יש כלים מסוימים לחיילים כמו בן, אבל גם לחיילים אחרים, אם הם יודעים כבר מתגייסים את תסמונת דאון, עם פיגור שכלי אפילו יותר עמוק, שגם חולמים ועולים על מדים, אילו כלים אתם מעניקים להם, ואיזה ליווי אתם נותנים להם בשביל שהם יעשו את השירות המיטבי והכי טוב? תראה, קודם כל, כמו שבן אמר, הוא באמת לא מתנדב לצבא. הוא התגייס ככלל חיילים בגיוס רגיל. אבל אני חושבת שבשביל זה בעצם הוקם הדור שי, הדור שירות ייחודי. אנחנו מטפלים במלשב עד הרגע של השחרור, טיפול של 360 מעלות. אם אנחנו מדברים על מענה במהלך השירות להורים, לחיילים, למפקדים, אם אנחנו מדברים ספציפית על האוכלוסיות שאתה ציינת, אז אנחנו גם נעזרים המון בגורמים אזרחיים בידע שהם יכולים לתת לנו, אם זה התוכניות שאנחנו עובדים איתם, ואם זה כמובן הענף הקליני, הגורמים המקצועיים בצבא. את יכולה לפני כן קצת להרחיב על איזה באמת אוכלוסיות משלבים היום בצהל, מתנדבים, מגויסים, המדור שלכם, עם מה הוא מתמודד? בשמחה. אז מדור שירות ייחודי הוקם ב-2016, מההבנה שיש אוכלוסיות שלא מחויבות בגיוס, ועדיין רוצות להתגייס, ואנחנו נדרשות באיזושהי הסתכלות יותר פרטנית, יותר אישית, ובתוך המדור הזה אנחנו מתעסקים בת חי לבנות הדתיות, בעולים החדשים, גרעיני צבר ומתגייסי חול, וכמובן במתנדבים. אז תחום מתנדבים מתעסק באמת, כמו שאמרתי, 360 מעלות במלשב מהרגע שהוא פתח בקשת התנדבות אחרי שהוא קיבל פטור בלשכת הגיוס, ועד הרגע שהוא משתחרר מצה"ל. אנחנו עושים תהליכים רבים, אנחנו תמיד באיזושהי מגמת שיפור ובתהליכי ייעול וקיצור זמנים, וכל פעם כמובן יחד עם השטח, אנחנו לומדים המון המון מהשטח, אבל כל מי שקיבל בעצם את הפטור משירות צבאי,
על ידי הגורמים הרפואיים בצבא או על ידי גורמי בריאות הנפש בצבא, יכול לפנות לבקש להתנדב. יש מועמדים שיוכלו להתנדב רק דרך איזשהו גורם מלווה באזרחות, שזה יותר מבחינת הפטור שקיבלו מגורמי בריאות הנפש. ויש מועמדים שיבחנו כל העקרונות המנחים שלנו של התנדבות לצבא. אם אנחנו מדברים על מועמד שלא מהווה סיכון לעצמו או לאחרים, אנחנו כמובן לא רוצים לפגוע באף אחד, לא בצבא, לא במשרתים, וכמובן לא במלש"ב עצמו. אנחנו לא מנדבים מישהו שמתמודד עם מחלה פעילה, עם איזשהו אשפוז טרי. אנחנו דורשים עצמאות בכל התפקודים הבסיסיים, וגם לנו יש עקרונות מסוימים בסוף לנדב מועמד, אבל אנחנו באמת באמת רוצים שכלל המתנדבים יהיו חיילים כמו כולם. בן אמר את זה מעולה, והוא לא מתנדב, אמר את זה מעולה, אלו חיילים כמו כולם. אנחנו דורשים מהם, הם נדרשים לעשות את המשימות כפי שכל חייל צריך לעשות, רק באיזשהם מגבלות מסוימות שנועדו כמובן כדי לשמור עליהם. בן, למה השילוב הזה חשוב לדעתך? לדעתי השילוב הזה חשוב בגלל שיש אנשים כמוני שנולדו עם תסמונות מסוימות, והם חיים בסביבה מסוימת שבה הם רואים שכל החברים שלהם מתגייסים לצבא ומשרתים והם תורמים את החלק, ויש בתוכם את הרצון הזה לעשות גם את השירות המשמעותי, להיות במערכת הזאת ולתרום למערכת. ואני חושב שההתנדבות של אנשים כאלה באמת מוכיחה מה קורה כשההתגייסות היא לא מחובה, אלא היא מרצון. אנשים שמתנדבים לצבא מהאוכלוסייה הזאת, בוא נגיד מכל אוכלוסייה, היו יכולים באותה הזדמנות גם ללכת ללמוד או לעבוד, אבל הם בחרו להתגייס ולתרום לצבא הגנה לישראל. ואני חושב שזה מראה באמת תשובה של רצינות, והייתי אומר אפילו פטריוטיות. בהחלט מרגש. תודה לכם, סרן יעל בן ארצי, ראש תחום מתנדבים באגף כוח אדם, ותוראי בן משה חי. ועכשיו בן, נשמע את השיר כמו כולם שכתבת וביצעת. תבין את זה, גם אם תשתדל, תתאמץ, תחקור, אתה אף פעם לא תראה את זה. שום דבר לא יעזור, תבין, אתה נולד ואתה מת עם זה. אבל מי אמר שזו כללה? האמת זה ההפך הגמור, וזו רק ההתחלה. יש כאלו שירצו שתאמין בלב שלם שהם לא כמונו, וצריך מהם להתעלם. הם טועים בגדול, והוכחנו לכולם שגם אנשים כמונו ישנו את העולם. נהיה מנהיגים ונוביל לשנות, גם בדרך לא דרך נשנה עולמות. תמיד נהיה כאן, זה לא מקום זמני, כי אנחנו התסמונת, האוטיזם זה אני. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לקבל את זה, נכון שהוא שונה, אבל בסוף הוא תתרגל לזה. תראה שהוא יותר מבפנים עם הבחוץ, גם אם הוא לא כזה חזק או שקשה לו קצת לרוץ, עם הדיבור שלו קטוע או קשה קצת להבין, גם אם הוא לא מתלהב ממה שכולם אוהבים, אולי בכל זאת תמצאו איזה משהו משותף ותסתכל לו בעיניים במקום להרים את האף. לפעמים הוא ממושקף, לפעמים הוא מחושקן, לפעמים לא זה ולא זה, לפעמים הוא מזוקן. יש הרבה מהמגוון ואולי לא תזהה, רק תשים לב לפרטים וישר אתה תראה. אנשים שהם עולם ומלואו, כל אחד ואחת מיוחדים ועשויים ללוחת. בהצגה של החיים לא משחקים תפקיד משני, כי אנחנו התסמונת, האוטיזם זה אני. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. זה העולם שלי, מה שרואות עיניי
עיניי לכם סיפרתי, לא השמטתי שום פרט. הכל אני זכרתי, אי אפשר כבר להכחיש את מה שאני מרגיש. לא רוצה לחסוך לשלל מחשבותיי מאיש. רוצה להישלב, להגשים איזה חלום. להוכיח שלא לחינם, הגעתי עד הלום. זכיתי להתגייס, אבל אני צריך עוד קצת לדחוף. כי עדיין לא ראיתי את הסוף. בין כל האנשים אני מיוחד, אבל עדיין כמו כולם. יש סיבולת ויכולת לטפס על הסולם. בפסגה גם לא לבד, תאמרו אתם איתי. תהפכו את החלום לאמיתי. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. וביצעת. תל תתאמץ, תחקור, אתה אף פעם לא תראה את זה. שום דבר לא יעזור, תבין, אתה נולד ואתה מת עם זה. אבל מי אמר שזו כללה? האמת זה ההפך הגמור, וזו רק ההתחלה. יש כאלו שירצו שתאמין בלב שלם שהם לא כמונו, וצריך מהם להתעלם. הם טועים בגדול, והוכחנו לכולם שגם אנשים כמונו ישנו את העולם. נהיה מנהיגים ונוביל לשנות, גם בדרך לא דרך נשנה עולמות. תמיד נהיה כאן, זה לא מקום זמני, כי אנחנו התסמונת, האוטיזם זה אני. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. אני יודע שקשה לך לקבל את זה, נכון שהוא שונה, אבל בסוף עוד תתרגל לזה. תראה שהוא יותר מבפנים עם הבחרות, גם אם הוא לא כזה חזק, או שקשה לו קצת לרוץ עם הדיבור שלו קטוע, או קשה קצת להבין. גם אם הוא לא מתלהב ממה שכולם אוהבים, אולי בכל זאת תמצאו איזה משהו משותף, ותסתכל לו בעיניים במקום להרים את האף. לפעמים הוא ממושקף, לפעמים הוא מחושקן, לפעמים לא זה ולא זה, לפעמים הוא מזוקן. יש הרבה מהמגוון ואולי לא תזהה, אל תשים לב לפרטים וישר אתה תראה. אנשים שהם עולם ומלואו, כל אחד ואחת מיוחדים ועשויים ללוחת. בהצגה של החיים לא משחקים תפקיד משני, כי אנחנו התסמונת, האוטיזם זה אני. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. זה העולם שלי, מה שרואות עיניי לכם סיפרתי, לא השמטתי שום פרט. הכל אני זכרתי, אי אפשר כבר להכחיש את מה שאני מרגיש. לא רוצה לחסוך לשלל מחשבותיי מאיש. רוצה להישלב, להגשים איזה חלום. להוכיח שלא לחינם, הגעתי עד הלום. זכיתי להתגייס, אבל אני צריך עוד קצת לדחוף. כי עדיין לא ראיתי את הסוף. בין כל האנשים אני מיוחד, אבל עדיין כמו כולם. יש סיבולת ויכולת לטפס על הסולם. בפסגה גם לא לבד, תאמרו אתם איתי. תהפכו את החלום לאמיתי. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא מושלם. לכל אחד יש מקום בעולם הזה, וגם אני כמו כולם, גם אני כמו כולם. לכל